לפני יומיים שלח לי מישהו מסן פרנסיסקו מעשה שהיה. מה היה המעשה? אשתו התדרדרה במצב רפואי קשה, סרטן בגוף, אחר כך מים בריאות, הכבד על הפנים, בקומה כמה חודשים, והרופאים מיואשים, זאת אומרת אל תצפה לכלום. עשו כל מה שאפשר, הלכו לרופאים הכי מפורסמים באמריקה, הלכו לרבנים, עשו סגולות, עשו כל הדברים, כל מה שעשו לא עזר, האישה בקומה, שום דבר. בסוף הבעל צלצל אליי, שלח לי תמונה של האישה איך היא נראית, וביקש ממני עצה וברכה. נתתי לו. אני לא אספר לכם מה קרה בסוף, הוא יספר לכם, תכף תראו את זה על המסך, אבל לפני כן אני רוצה להראות לכם תמונה שלה, בשביל שתבינו באיזה מצב היא הייתה ומה קרה. זה האישה. זה היה המצב אחרי כל מה שאמרתי לכם, כן? עכשיו בוא תשים את הסרטון שהבעל מספר את הסיפור. הוא רואה קצת בעיות בבדיקות דם, אנחנו צריכים ללכת לבית חולים, הסביר לנו מה הוא רואה אחרי שזה, מאוד היה קשה לנו לשמוע את זה, שהם גילו שיש לאשתי את המחלה בדם, לוקמיה, וברוך השם אנחנו אחרי זה. הלכנו לבית חולים, בדקו אותה ואישרו את זה שהיא עם המחלה, התקשרנו להרבה רבנים, התקשרנו להרבה פרופסורים, להרבה אנשים שאנחנו מכירים כדי לדעת איך באמת להתחיל, מאיפה להתחיל, עם הרב פירר, דיברנו איתו שהוא אמר שאפשר לסמוך על הבית חולים פה בסטנפורד, בפאלו אלטו, בית חולים באמת מצוין, והתחלנו את הדרך שלנו שמה, והתחלנו באותו יום כבר בבוקר, אמרו לנו שאנחנו צריכים לעשות את ההפלה של הילד. ברוך השם הילד הזה עשה לנו ניסים, הציל את אשתי, כי לא היה לה בכלל תסמינים, לא ידענו בכלל מאיפה זה בא לנו, מרוב שלא ידענו, והילד הזה באמת אפילו לא הספיק להגיע לעולם ועשה את התיקון כבר בבטן. עשינו את ההפלה והתחלנו את הטיפול של הכימותרפיה. בטיפול של הכימותרפיה, בסוף הטיפול המצב התחיל להידרדר. אני ישנתי את השבת הזו עם הילדים, כי לא אותי ולא את אשתי בבית עם הילדים, אז לפחות אמרנו שבשישי שבת, לפני שבת אני אשאר איתם בשבתות, והאחיות שלה יישארו בבית חולים. כשהגעתי לבית חולים, אשתי כבר הייתה במצב כזה מעורפל הכרה, מתנשמת מאוד מהר. אני כבר הרגשתי כאילו במוצאי שבת שיש פה משהו לא נראה תקין, ניסיתי להביא את הרופאים לשם, אמרו שהכל בסדר, הכל תחת ביקורת, ומפה לשם אנחנו התחלנו לדרדר במצב, הגענו לטיפול נמרץ. לטיפול נמרץ היא כבר היה לה ריאקשן לכימותרפיה, שקוראים לזה VOD, זה כשל בכבד, זה גרם לכל כך הרבה דברים, ותוך ימים ספורים, אני חושב שזה היה אחרי הידרדרות בקצב מטורף, כאילו, אחרי 4 ימים אשתי ניסו להכניס לה את הזונדה, ובזמן שהכניסו לה את הזונדה היא קיבלה 2 אירועים, ונכנסה לקומה, נלחמו על החיים שלה, סירונות
בכל הבית חולים שם, בכל הטיפול נמרץ, היינו במחלקה, אני מסתובב שם, אני רואה שכולם מונשמים, ואנחנו אומרים מה אנחנו עושים פה, עוד לפני שהגענו לשם, ופתאום אנחנו מוצאים את המצב שלנו, מונשמים בין חיים למוות, אשתי, כמו כל החדרים האחרים, וזהו, היינו באמת מיואשים, לא ידענו מה לעשות, כבר לא שמחנו על שום דבר, לא שמחנו על הרופאים, לא שמחנו, הבנו שבאמת זה סיסטם שבאמת עושה רק מה שאומרים לו, לא חושב מחוץ לקופסה, אין פה יותר מדי ערך לחיי האדם, כי הם עושים את זה, באמת, עושים את זה יום יום, אז הם שוכחים. אני חושב כמה חשוב זה שהיינו שם בשביל אשתי, וכמה פעמים תפסנו על דברים שלא היו צריכים לקרות, ועצרנו מדברים שהיו צריכים לקרות, ובכל מקרה הגענו לסיטואציה הזו, והיא הייתה בקומה, והיינו שם שבורים, אני הייתי עדיין אופטימי, הייתי פשוט, לא ידעתי כבר מה עוד יכול לקרות, כאילו לאן עוד אפשר להידרדר, כבר לא האמנתי בשום הרופאים, לא שמחתי עליהם, לא שמחתי על אף אחד, התקשרתי לרבנים, לכל הרבנים שיש, ושאתם חושבים, קיבלתי עצות, קיבלתי הכל, הרב אמנון יצחק, הגאון, אמר לי באמת לקנות פיסה בארץ ישראל, בישיבה שלו, עשינו את הקנייה בבנייה של הישיבה של הרב אמנון יצחק, והוא דיבר איתה, הוא אמר לי לשים על רמקול, הוא דיבר איתה כאילו באמת היא שומעת אותו, ופשוט דיבר אליה, אמר לה בעזרת השם תקומי היום, שיהיה בשורות טובות, ואמר לי להתקשר אליו אחרי זה. באמת באותו יום אני הייתי כל כך בהלם, אמר לי לשים לה את השיר, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, עבדו, ככה שמתי לה ושרתי לה, ובאמת כל הזמן שהייתה בקומה שרנו לה, והיינו באמת הכי אופטימיים שיש, אפילו שזה היה קשה, ממראות קשים לראות את אשתי במצב הזה, עם כל כך הרבה צינורות שמחוברים אליה, כל כך הרבה חומרים שמזריקים לה, מכונות דם, דיאליזה, עברה 2 אירועים מוחיים באותו זמן, כשל בכבד, מים בריאות, כל כך הרבה דברים שהיו שם, שזה היה לא נורמלי. ובאותו יום שהרב אמנון יצחק אמר לי לעשות את זה, היא פשוט קמה, היא התחילה להזיז את הידיים, אנחנו היינו פשוט בהלם רציני, איזה ניסים, ומה כוחם של צדיקים באמת, שהם מתפללים ובאמת עוזרים לעם ישראל, שהם מדברים עם השם, באמת איך השמיים נפתחים בפניהם. כמובן לכל האנשים שהתפללו, אני חושב שלכולנו יש חלק בגדול בזה, כולם בלי יוצא מן הכלל, הרב אמנון יצחק וכל החברים ב-LA וכל האנשים שנרתמו בעיר שלי והחברים מהצוות שלי, כל התפילות שלכם באמת בזכותם אנחנו פה. אני רציתי להגיד לכם באמת תודה, זה היה באמת ניסים, אשתי מאוד השתקמה לאט לאט, אנחנו עדיין בתהליך השיקום, עובדים על עצמנו מנטלית, ברוך השם אנחנו אחרי זה, אנחנו מתפללים, מתחזקים, מודים לכולם על כל התמיכה, על כל העזרה. היה פה באמת ניסים שבאמת מעל הטבע שאנחנו יכולים לתאר אותם, ואני מתאר אותם ממש בקצרה כי אני לא רוצה להאריך, אז להגיד לכם באמת תודה על הכל. הרב אמנון יצחק, באמת תודה רבה על כל מה שאתה עשית בשבילנו, אפילו שאנשים חושבים שאם זה לתת את הברכה, ואם זה מבחיננו זה עולם ומלואו, שזכיתי באמת להיות פה עם אשתי, ובעזרת השם שנזכה לעוד הרבה ילדים ונעשה קידוש השם. אנחנו אוהבים אתכם מאוד מאוד מאוד, תודה רבה על הכל. זהו, תודה. כן, אז היא חזרה לעצמה, כמו שאתם רואים אותה כאן לאחר מכן, איך היא הייתה קודם, לא היה סיכוי. אמרתי לו שיתרום מטר, 26,000 שקל, לבניין שאנחנו הולכים לבנות בירושלים, שיהיה לו חלק בזה, ודיברתי אליה כשהיא בקומה, אז תשים את הטלפון ואני אגיד לה מה שאני אגיד, ואמרתי לו תשאיר לידה, תשאיר עבדו, ושלחתי לו גם את השיר שאני שר, זה מה שהוא עשה, באותו יום היא קמה.
אתם שומעים מה אני מדבר? אם אדם עושה מצוות כמו שמבקשים ממנו ויש לו אמונת חכמים, זה לא קל לשחרר 26,000 שקל. גם במצבים כאלה, אנשים חושבים, מנצלים אותם, חושבים זה, כל מיני מחשבות ליצר הרע יש. ועושים באמונה, אתה יודע איזה בושה זה כאילו לעמוד באמצע בית חולים, יש אנשים כמוה בכל חדר, ואתה פתאום מתחיל לשיר עבדו, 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 עבדו. זה כאילו השתגעו אנשים. ובן אדם צריך לשיר את זה לידה ולהאמין שזה יכול לעשות. אחרי כל מה שהוא עשה, ואחרי כל התפילות של כולם, ואחרי כל הרופאים, ואחרי הכל, המצב רק מתדרדר, והוא צריך להאמין שמה שהוא יעשה עכשיו יכול להקים אותה. אם הוא לא עושה את זה באמונה, זה לא עובד. הוא עשה את זה באמונה, והנה הוא קיבל את האישה מחדש. אז צריך אמונת חכמים, וצריך לעשות מצוות לשמן, בשביל להציל את האישה. הוא היה מוכן בלי להרהר לעשות כל מה שהוא נדרש. זה עובד. כשעושים את רצון הבורא כמו שהוא מבקש, על אחת כמה וכמה שזה עובד. אם אנחנו בשר ודם יכולים לפעול כאלה פעולות, הקדוש ברוך הוא פועל את הפעולות, דרכנו, אבל הוא פועל את הפעולות. עוד לא. שיהיה מספיק כסף. עכשיו, והקדוש ברוך הוא מבטיח בתורה, אם שמוע תשמעו. אתם ראיתם פה את הפודקאסט שהיה לי עם אליהו יוסיאן לפני שבאתי, לא? ראיתם? אם שומעים לקדוש ברוך הוא, שומעים לו, זה מה שהוא רוצה. והיה אם שמוע תשמעו לי, זהו, את כל ההבטחות בתורה אני מקיים. אני השם לא שניתי, אני לא משנה בדיבורי. מה שאני אומר אני מקיים. ונאמן בעל הבית לשלם לך שכר מושלם, זה הקדוש ברוך הוא. אז אם אנחנו שומעים לו, כל מה שהוא מבטיח יהיה. עכשיו מה הרעיון בשיר הזה? עבדו עבדו את השם בשמחה. מה הרעיון? כל בן אדם שיש לו צרה, בעיה, הסתבך, לא משנה מה, תלוי איך הוא מקבל את זה. אם הוא מסכים שהקדוש ברוך הוא עושה את זה לטובתו, גם זו לטובה, הצרה הזאת שנפלה עליו, הקדוש ברוך הוא פותר אותה ממנו בגלל שהוא שר בשמחה ומודה לשם על מה שהביא עליו. ברגע שאתה שר, הקדוש ברוך הוא מהפך את מידת הדין למידת הרחמים. באותו רגע הוא מהפך הכל. זה מה שרציתי. שתכיר שאני הבאתי לך את המכה, את הבעיה, את הצרה, את המחלה, אני הבאתי לך, בשביל שתתעורר ותתקרב אליי. ואם אתה שר לשם ואתה מודה לו, הוא מהפך על המקום את הכל. אתם רוצים דוגמה לנסות? אם יעצור אתכם שוטר או שוטרת ויגידו לכם עברתם על החוק, תביא תעודות בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 עבדו, בואו לפניו בפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. ואתם תגישו את התעודות ככה, אני לא יודע אם הם לא ירקדו אתכם ביחד. בטוח שיהיה ביטול של הרפורט. בן אדם שמקבל בשמחה רפורט, אין דבר כזה, כולם ישר, לא, אתה לא מבין, היה זה, ומחרטטים אותו, נהיה עוד יותר עצבני. אתה בא לעבוד עליי, מה, אני לא יודע מה עשית? או שאתה מכחיש? אתה אומר לו, ודאי, תעשה את עבודתך, קח את האחוזים שמגיע לך,
בואו נשיר ביחד. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, עבדו, עבדו. בואו לפניו, לפניו בירננה. בואו לפניו בירננה. בואו לפניו, לפניו בירננה. בירננה. בקיצור, תתחברו לקדוש ברוך הוא. בכסף שהוא נתן לכם תשתמשו למטרות שהוא רוצה. הוא מבטיח שהוא ייתן לכם יותר, כי אם אתם משתמשים במה שהוא נותן למה שהוא רוצה, הוא ייתן יותר, כי אתם הופכים להיות נאמנים שלו, גזברים נאמנים. הוא ייתן לכם, אל תדאגו. אני אומר לכם את זה מניסיון. קודם כל השם נתן, תיתן, ותראה שהקדוש ברוך הוא, הרי הוא מבטיח, אם תיתן מעשר מכל מה שאתה מרוויח בנטו, הוא מבטיח, אני אתן לך כסף עד בלי די. והוא אומר, בזה מותר לנסות אותי. אין דבר כזה לא עובד. לא עובד זה בגלל שאתה עובד עליו. אם השם אומר נסוני, נו. טוב, אני מודה לכם על ההקשבה.